היי לכולן, איזה כיף שחזרתם לעוד ולוג. אני בשיא העשייה שלי היום, כמו שאתן רואות, אני לבושה ככה מתוקתקת, אני עם ג'ינס בויפרנד, והאמת שאני לבושה ככה כי עשיתי פינה חדשה באינסטגרם, למי שבמקרה לא עוקבת, זה הזמן ללכת לעקוב. עשיתי פינה חדשה שבעצם בכל פעם אני לוקחת איזשהו פריט ובונה איתו כל מיני לוקים לתת ככה רעיונות לעוקבות שלי. אתמול זה היה הנעליים הצ'אנקיות הנמוכות שקניתי מאסוס שראיתן בבלוג האחרון. למי שלא ראתה, אני אשאיר פה למעלה קישור, לינק, לכו תראו, הול סופר שווה וזול. אז עשיתי סקר מה בא לכן או להן, אני לא יודעת אם אתן גם פה גם שם, לראות בפינה הזו מחר האם זה ג'ינס בויפרנד או מכנסי אור, וככה הרוב רצו ג'ינס בויפרנד, שתכלס זה הג'ינס המושלם בעיניי והכל שמור בהיילייטס, אז אם מישהי פספסה אתן יכולות ללכת לראות. תכלס, עוד מעט לא יהיה לי זמן לעשות את זה כל יום, אז אמרתי כזה שאני אעשה גם אתמול וגם היום, כי ממש בעוד כמה ימים אני מתחילה ללמוד וזה הולך להיות בלייב, ואני מקווה שגם עוד מעט נחזור לעבוד ועניינים, אז אני יודעת שיהיה לי ככה פחות זמן, אז החלטתי שעכשיו כל עוד יש לי זמן עוד כמה ימים כן להשקיע ולצלם ולהיות איתכן, והשערה הזאת מציקה לי, נקר. אני מאמינה שגם ביוטיוב עכשיו יהיה לי קצת פחות זמן, כאילו לעלות 3 סרטונים בשבוע, אני מאמינה שזה לא יקרה. אני מקווה שאני אצליח להישאר על 2 סרטונים, כי כן חשוב לי ככה להישאר איתכן בקשר, בעניינים, ואני עושה מלא ולוגים לאחרונה, כי אז אני כזה מדברת על הכל וחופרת לכן, אבל אני צריכה לשבת גם לצלם כמה סרטונים, כאילו אני מרגישה שנגמרו לי הרעיונות לסרטונים, ולא בא לי לשבת לצלם בכוח, אז אני כזה מחכה שיבוא לי איזה רעיון, ואז אני אשב ואני אצלם לכן והכל, ובין לבין שיעורים אולי, ואנחנו נסתדר, אנחנו נהיה חזקות, אנחנו נסתדר, אני בטוחה. האמת שממש לפני שהתחלתי לצלם את הסטורי, הגיעה אליי פה עוקבת שלי מקסימה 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 שבאה להביא לי איזה משהו שהכינה. בעצם יש לה מותג חדש של תיקים בעבודות יד, והיא הציעה לי שאני אבחר תיק, וראיתי תיק אחד שפשוט התאהבתי בו. מה קורה עם השערה? תיק שפשוט התאהבתי בו ואמרתי אותו אני רוצה, אני כבר אראה לכם, באמת תיק היסטרי ברמות. דקה, מבטיחה שזה הגיע ארוז, מה זה יפה עם סרט כזה, אבל כמובן שכבר הרסתי את זה. זה התיק, תראו איזה יפה. קודם כל הידיות מעץ, ברגע שראיתי את זה התאהבתי, כי זה כל כך מייחד את התיק, הוא עושה אותו באמת משהו שונה, לא סתם תיק סרוג אלא באמת עם הידיות עץ, בעיניי זה היסטרי. מגיעה פה גם רצועה ארוכה יותר, למרות שאת האמת לדעתי אני אשאר עם הידיות האלה ככה, כי זה מה שכל כך אהבתי בתיק הזה, אבל מי שרוצה יש גם אופציה בעצם להאריך טיפה את הרצועה. הבחורה שקוראים לה נטע הוסיפה לי פה גם 3 סרטים שאפשר כזה לשדרג את התיק אם בא לנו כל פעם סרט אחר, שזה מושלם מושלם מושלם. ואני כאילו ממש התאהבתי בו כשראיתי, התלבטתי בין צבע שחור לשמנת, ובסוף אמרתי כאילו שמנת זה מרגיש לי האובייסט כזה בתיקים סרוגים, אמרתי אני אלך על שחור שזה טיפה יותר מיוחד, ואני ממש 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 אהפה עליו, באמת כאילו אהבתי אותו ברמות. הוא עבה כזה ומרגיש איכותי, ומעבר לזה שזה באמת עבודת יד, הוא עשוי מ-100% כותנה ממוחזרת, שזה מהמם בעיניי. באמת עסקים שיש להם איזשהו ערך מוסף, זה ישר ככה כיף לראות ולתמוך, וכמובן שדאגתי לכן, וכל מי שתבוא דרכי אז תקבל 10% הנחה על כל הפריטים, לא רק על התיק הזה. בעיניי הוא הכי יפה כי זה מה שאני בחרתי, אבל יש שם עוד מלא מלא אופציות ו-10% הנחה על הכל. פשוט תכתבו לו שהגעתן מהאינסטגרם שלי או מהיוטיוב ותקבלו את ההנחה. אני לא מרוויחה מזה שום דבר, אני מבטיחה לכן, זה נטו כדי לפרגן לכן ולפרגן לה. אתן יודעות כבר שאני עושה את זה, ואני יותר משמחה שיש לי את האופציה לפרגן גם לעסקים קטנים או לעסקים שככה נפגעו בקורונה ודברים כאלה, אז זה הכי משמח אותי בעולם. כמובן אני אשאיר לכן את האינסטגרם של הפול למעלה וגם בתיבת המידע, אז תיכנסו, תראו אם יש משהו שאהבתן, תספרו לי גם אם קניתן משהו. אני הכי כיף לי לראות גם דברים שאתן קונות בהמלצות שלי ומתייגות אותי ושולחות לי, זה הכי כיף לי בעולם. מה עוד רציתי להגיד לכן על הלק?
זה כבר יום רביעי לדעתי שאני איתו, דקה אני אראה לכם מקרוב. והוא מחזיק ממש ממש טוב, כאילו אנחנו נתעלם מהאור היבש, אבל הלק עצמו מחזיק מצוין. ואני ממש ממש שמחה מזה, כי אם זה ימשיך ככה, אני חושבת שאני כרגע לא אחזיר את הלק ג'ל, ואני אמשיך עם הלק של אסי, אפילו הוא יחזיק לי שבוע כזה, זה מצוין מבחינתי. בא לי האמת כבר להחליף לצבע הלבן יותר שקניתי, אז יש מצב אני אעשה את זה היום או מחר או משהו כזה, פשוט בא לי כאילו לראות כמה זמן זה מחזיק, אבל בא לי כבר לשנות צבע, אז נראה. זהו, מה עוד מה עוד, התחלתי לראות סדרה חדשה שקוראים לה זרה, כאילו הסדרה לא חדשה, היא חדשה בשבילי. האמת אחותי חפרה לי על הסדרה הזאת כבר איזה שנתיים, וכל פעם אמרה לי תתחילי לראות, תתחילי לראות, את חייבת לראות, זה ממכר, זה והתחלתי לראות, וזה באמת נראית סדרה ממש מעניינת. אני כרגע בפרק 5, אני לא אספר לכם יותר מדי על מה זה, אבל אם בא לכם תראו טריילר. ועוד משהו ממש מרגש, תקשיבו, אני קמתי היום לידיעה הזאת ואני הייתי המאושרת באדם. לפני כמה שנים ראיתי את הסדרה דקסטר, שזאת אחת מהסדרות שאני אישית הכי אהבתי אי פעם. בעצם כשהתחלתי לראות אותה ראיתי עד איזה עונה 3, ואז טל התחיל לראות גם, אז ראיתי איתו עוד פעם מההתחלה את הכל עד, אני לא זוכרת כמה עונות היה, 6, 7, לא זוכרת, אבל זו סדרה מדהימה. אני לא המלצתי לכן עליה בסדרות של נטפליקס, כי משום מה אין אותה בנטפליקס, כאילו מה נסגר, איך אין את הסדרה הזאת בנטפליקס, זה הזיה. זאת אחת הסדרות באמת הכי הכי טובות, שאם לא ראיתן מיד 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 ללכת לראות. ובקיצור, הפואנטה היא שאחרי 7 שנים הם הודיעו היום שיוצאת עונה חדשה, שהם עובדים על עונה חדשה ל-2021, כאילו מה הם נזכרו פתאום, כן, אבל זה ממש ממש שימח אותי, אז אני מחכה כבר כאילו שייצא. ובדצמבר הבנתי שאמור לצאת החלק השני של לוציפר, זה כאילו כיף לי, כיף לי, אני אוהבת סדרות טובות, אני אוהבת סדרות שאני אוהבת, כן, הגיוני סך הכל, וזהו. אני חושבת שאני אלך רגע להחליף בגדים, ואני אחזור אליכן יותר מאוחר. בוקר טוב יפות שלי, האמת שהתחלתי לצלם את הוולוג הזה ביום חמישי והיום יום ראשון, והבעיה בזה זה שאני אף פעם לא זוכרת כאילו על מה דיברתי לפני כמה ימים, אז אני מקווה שאני לא אחזור על עצמי. קודם כל אפשר להגיד שלום לחבר החדש שיצא לי, אני לא יודעת כאילו מה נסגר עם הפנים שלי, וגם מה זה המיקום התקוע הזה בין הגבות. עמדתי לפני איזה שעה, הספקתי לקפוץ פה למכולת בשכונה, איך שהלכתי, באמת זה אולי 10 דקות, כולל הנסיעה לשם, בתוך המכולת וחזרה, התקשר אל השליח שהוא עוד דקה מגיע, כמובן. סתם אני משתף אתכם כי זה תמיד תמיד קורה לי. איך שאני יוצאת מהבית, מתקשר אליי שליח. לא משנה, בקיצור, זאת החבילה מאסטי לאודר שסוף סוף הגיע, איזה כיף. עכשיו יכין ככה משהו לאכול, כי אני די רעבה, ואז אני אראה לכם מה הגיע. לא שמתי כרגע כלום על הפנים אחרי המקלחת, כי בא לי לנסות את המוצרים שהגיעו ביחד איתכן, ואני ממש ממש מקווה שאני אוהב אותם. יאללה, בואו נלך להכין תה, לאכול משהו, ואחרי זה נפתח ביחד את החבילה. טוב, האמת שנשארו לנו כמה משולשים מאתמול, אני וטל הרבה פעמים במוצא שאוהבים להזמין פיצה, וכדי לחמם את זה בדרך מהירה ולא במיקרו, כי במיקרו זה באמת יוצא לא טעים, אני שמה בטוסטר נייר אפייה, שמה את המשולש ככה מלמעלה, ופשוט סוגרת, ותוך 3 דקות זה יהיה כאילו הרגע יצא מהתנור, באמת ממליצה בחום לחמם ככה, בינתיים אני אכין לי כוס תה. ותראו, כאילו, 2 דקות שהכנתי את התה, זה כבר התחמם. אני אשב לאכול, ואז אנחנו נפתח ביחד את החבילה וננסה אותה. אני כבר חוזרת אליכן. אז חזרתי אליכן, האמת שאני לא בחדר שלי, שלי ושל טל, כי טל יש לו מחר מבחן, והוא לומד ועובד כזה מהבית היום, אז אני אראה לכם עכשיו את המוצרים. אז עברתי ככה לחדר ליד, קודם כל לפני שאני אראה לכם את המוצרים, יש לי קוד קופון של 10% הנחה על כל האתר, גם על מוצרים אחרים, לא רק על מה שאני הזמנתי, גם על מה שבמבצע, יש מוצרים שהם ב-30% הנחה, וגם עליהם הקוד קופון שלי עובד, והקוד קופון שלי זה לראה
10, אתן פשוט כותבות את זה בתשלום וזה מוריד לכן 10%. טוב, אני אתחיל משני מוצרים שאני לא מכירה שהזמנתי ונמשיך למוצר השלישי שאני כן מכירה. אני אתחיל כמובן מהסרום שלהם. זה סרום ששמעתי עליו מלא מלא המלצות, בגלל זה גם בחרתי בו, היה לי מעניין לנסות אותו. הסרום הזה בעצם נועד לתת לחות לאור, שהאור יהיה טיפה יותר גמיש, לצמצם את הקמטים, הוא חודר לעומק של האור, והבקבוקון שיש לי פה הוא 50 מיליליטר, וזה נראה ממש הרבה, אז כאילו אתן יכולות אפילו להתחיל מלהזמין את הקטן, ואז אם תאהבו להזמין או את הגדול או עוד אחד קטן. הוא עכשיו ב-30% הנחה, ועל זה יש לי עוד 10% שלי, מה שאומר שהוא יוצא 315 אחרי הנחה, אבל אתן מקבלות, אני נכנסתי בכוונה לאתר של אסתי לאודר, כי הבנתי שמקבלים תיק עם 7 מוצרים במתנה ברגע שעוברים את ה-350. לפני ההנחה שלי הוא יוצא 350, אז באמת מגיע לכן תיק איפור של אסתי לאודר עם 7 מוצרים, ואני רואה שהם הוסיפו לפה גם אודם. כאילו אתן רואות, זה הסרום, האודם, מתנה ותיק עם מוצרים, זה יוצא 315 עם משלוח חינם עד הבית. האמת, הזמנתי לאמא שלי פעם חבילה והם מאוד מפנקים, אני זוכרת שהזמנתי לה קרם ומייקאפ משהו כזה, והיא קיבלה מלא מוצרים במתנה, אז זה סופר שווה. אז אני כן אנסה אותו איתכן ככה בפעם הראשונה, כמובן שיהיה לי דעה יותר מעמיקה כזה על המוצר, לפחות עוד כמה ימים שאני אשתמש, ובוא נגיד לפחות שבוע, אולי טיפה יותר. מה שכן, לאחרונה הרבה בנות שואלות אותי אם זה לא מוקדם מדי להשתמש בסרום ודברים כאלה. אני בת 24, ממש עוד מעט 25, ואני ממש לא חושבת שזה מוקדם. אני אסתכל פה רגע, כפה ששמתי מספיק חומר. אני ממש לא חושבת שזה מוקדם, כי בעיניי חשוב לטפח את האור תמיד, וכאילו דווקא לפני שיש לנו עוד קמטים ודברים כאלה, בעצם לנסות לדחות את תהליך ההזדקנות, כי אין מה לעשות, אור שעדיין אין לו קמטים, כנראה שיותר יהיה קל לדחות את זה. וזהו, ואני גם נהנית מזה, אני בטוחה שזה לא מזיק, זה עושה לי טוב לנפש, זה עושה לי טוב לאור הפנים, כאילו האור שלי במצב די טוב, מהחצ'קוד שיצא לי כרגע, אבל סתם, אני צוחקת, בעיקר האור שלי במצב טוב, אז כנראה שזה לא משפיע לרעה. כמובן תתאימו לעצמכם את הסרום שאתן אוהבות, יכול להיות שייקח זמן עד שתמצאו את הסרום שאתן מרגישות שהוא בדיוק בשבילכן, אבל ככל שתתנסו יותר אתן תבינו למה האור שלכן זקוק. טוב, אני מסתכלת פה גם במראה, הסרום דפק די מהר באור, אני כאילו מרגישה שאני כבר יכולה לשים את הקרם מעל, שזה המוצר הבא שבחרתי. הייתי חייבת האמת קרם פנים חדש, אז זה בא לי בול בזמן, הקרם פנים שלי של פרומיס שאני גם מאוד אוהבת נגמר לי, ואמרתי זו הזדמנות מצוינת לבחור באמת קרם פנים, ואני כבר אראה לכם את הקרם שאני בחרתי. כמובן לא לשכוח שקודם שמים סרום אחרי זה שמים קרם פנים. תכלס קרם זה כאילו האחרון לפני האיפור, הוא כזה נועל את כל התכשירים ששמנו על הפנים. אז זה הקרם שאני בחרתי, זה קרם שהוא מתאים גם ליום גם ללילה. היה כתוב שהפורמולה שלו כלילה, וזה משהו שמאוד חשוב לי בקרם פנים, אני לא אוהבת קרמים שהם כבדים, אז בחרתי אותו. אני כבר אנסה אותו, בוא נראה אם גם הוא משתתף במבצע. חייבת לציין שהאריזות ממש יפות, הוא גם משתתף ב-30% הנחה, ועל זה יש את הקוד קופון שלי, אז במקום 485 הוא יוצא 305. יש פה ככה שאפשר להרים, הופה, הנה, בוא נריח. הריח נעים, טוב, לא חזק מדי, זה גם משהו שהוא ככה חשוב לי. בכוונה לא עשיתי את שגרת הבוקר שלי, כדי לעשות עכשיו ביחד איתכן, לעשות פעם ראשונה, תקשיבו, הקרם. קליל. אני כבר מרגישה קרם, ישר מרגישים אם הוא קליל או כבד. אז מבחינת פורמולה זה כן מה שאני אוהבת, השכלת טיבול. לא לשכוח את הצוואר, אני תמיד שוכחת, עכשיו אני מבינה שבסרום שכחתי, אבל תשתדלו לא לשכוח. ואני אתן את זה ככה להיספג באור, שיחדיר לי את כל הלחויות שלו, ואני אראה לכם בינתיים את המוצר השלישי שבחרתי. המוצר השלישי אני מכירה, ואני חושבת שהרוב פה מכירות, זה המייקאפ דאבל וויר. כן השתמשתי במוצר, אני מכירה, ובגלל זה גם בחרתי. היו כמה פעמים שחברה שלי שהיא מאפרת דיברה אותי לאירועים עם המייקאפ הזה, בגלל זה גם לא התקשיתי לבחור גוון, כי היה לי את הגוון שהיא פעם שמה לי, יש לי תמונה שלו, אז שמרתי ובחרתי לפי הגוון הזה, אבל
אבל אם אתן לא יודעות איזה גוון אתן, אני אשאיר בתיבת המידע אתר שאתן כותבות שם את הגוונים שיש לכן של מייקאפים אחרים, ואז הוא בעצם מתאים לכם למייקאפ הזה שאתן צריכות. אז אני אשאיר לכן לינק, ואני אשאיר לינק לכל המוצרים שאני מראה. אני מאמינה שרובכן מכירות אותו, אם אני לא טועה הוא עולה עכשיו 149 במבצע. מה, ננסה גם את המייקאפ? יאללה, אם אני כבר פה ננסה גם. האמת שהבאתי ספוגית, כתבתי אותה. בואו נראה אם באמת הגוון שלי עדיין נשאר אותו גוון. הצבע נראה טוב, אני אסתכל רגע הצידה כדי לשים ככה לטשטש, אני אראה מה אני עושה. שמתי באמת מעט חומר כי אני לא זוכרת באמת כמה צריך. טוב, באמת התאורה פה לא להיט, כאילו המנורה על התקרה ממש עליי, כי אני לא, מה שאמרתי לכם, אני לא בחדר שלי ששם התאורה של האור יום היא מדהימה, כי יש לי שלושה חלונות, אבל זה לגמרי הצבע שלי, כאילו הכיסוי שלו מושלם. אפשר לראות גם כאילו על הפצע שהיה לי פה כזה אדום, עכשיו הוא הרבה פחות אדום. כן, אז אני אלך גם לעשות גבות וכאלה, אבל אני אתקן אתכן בהמשך. אל תשכחו את הקוד קופון שלי אם אתן מבצעות הזמנה, אז לירה 10 ייתן לכן 10% הנחה. אני יותר מאשמח שתשתמשו בקוד קופון שלי, כי ברור שהם בודקים האם יש בנות שמגיעות דרכי ודברים כאלה, אז ככה כדי שהם ימשיכו לעבוד איתי, אם תוכלו לתמוך בי וכן לקנות דרך הקוד קופון שלי, אני יותר מאשמח. אני אשאיר לכן לינקים למטה לכל המוצרים שאני בחרתי, אבל אם יש משהו אחר שאתן מכירות ורוצות אולי להמליץ לי לנסות, או רוצות לקנות בעצמכן, אז גם יש לכן על זה הנחה. ועכשיו אני רוצה לעבור למשהו ממש ממש כיפי, שבא לי לפנק את אחת מכן במארז סופר שווה של מוצרים שככה אספתי שיש לי. יהיו עוד הגרלות בהמשך, בדיוק אתמול אני ככה סידרתי את כל הדברים שלי, כל הדברים שאני מקבלת וזה, ובא לי להחזיר לכן על התמיכה שלכן בי. ועשיתי מארז כזה מכל מיני מוצרים, מארז בשווי של 600 שקל, אפילו טיפה יותר, של מוצרים סופר שווים. אני כבר אראה לכן, זה בעצם הגרלה. כל מה שאתן צריכות לעשות זה להיות מנויות פה לערוץ שלי, תפעילו את הפעמון גם שתדעו מתי עולה סרטון חדש, לעקוב אחריי באינסטגרם, מבטיחה לכן שכיף שם, ולהשאיר פה תגובה שאתן משתתפות עם השם משתמש שלכן באינסטגרם. אפשר להשתתף גם בפוסט באינסטגרם, ואז אתן לכן קול כפול להגרלה. תקראו את ההוראות באינסטגרם מה צריך לעשות, ויאללה בואו אני אראה לכן את המוצרים. קודם כל אולפלקס מספר 6, זה בעצם משקם לקצוות של השיער. עיפרון מקולקציית האביב של פלורמר, עיפרון לשפתיים. צצת אמבטיה, שזה סופר כיף, פשוט אין לי פה אמבטיה אז אני לא יכולה להשתמש בזה. ספוגית לפנים לאיפור של ריל טכניקס, שאני יודעת שכאילו מלא אפות על הספוגית הזאת, אז פינקתי את אחת מכן. ריסים מגנטיים של ארדל, הם בעצם מתחברים משני הצדדים, ויש פה גם אייליינר מגנטי שאפשר להשתמש עם זה ביחד, ואז הריסים מתמגנטות טוב יותר. יש פה צללית נוזלית של אופרה קוסמטיקס, שפתון של פלורמר ולק נצנצים של פלורמר, למרות שעכשיו שהורדתי את הג'ל, הלק נצנצים הזה מושלם לעשות אפילו על ציפורן אחת או על כולן, זה מהמם. אבל אני מפנקת את אחת מכן. תחליף גוף של סבון, שבאמת זו חברה כאילו שהמוצרים שלה הם מדהימים מדהימים מדהימים. ואחרון חביב, צללית מים של קיקו מילאנו, שאני אהבתי על הצבע שלה והוא היסטרי. אז באמת אספתי פה בשבילכן מוצרים סופר שווים, אני ממש מקווה שתשתתפו. אל תשכחו לעשות את כל השלבים שאמרתי, להירשם לערוץ, לעקוב אחריי באינסטגרם ולהשאיר פה תגובה. נראה לי שפה רואים טוב יותר את המייקאפ, איך שהוא יושב עליי, כי המנורה לא על הראש שלי כמו מקודם, אז תראו את הצבע, ממש ממש יפה. אז תשתתפו בהגרלה, אני חושבת שאני אסתיים פה את הסרטון כדי שהוא לא יצא חופר מדי כמו תמיד. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, אני מקווה שנהניתן. אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה, אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.